מה עושה ספרדס, הוא מנסה להתקדם, שולח את הכדור טוב לגיא דיין, אם גיא דיין יכול לבעוט, מכניס כדור מרינקוביץ', הכדור עדיין סליחי, מסתובב סליחי, משאיר את הכדור, ריאן עושה את השוויון! אסמאעיל ריאן קיבל את הכדור, בעט חזק ומדויק לפינה, ועושה את השוויון, אסמאעיל ריאן, וכל אקו על הרגליים קופצת וצועלת,